אז הוא ממשיך והוא מתאר. הוא דיבר על meditation must be continuous, the current of meditation must be present in all your activities. Okay? והוא אומר, when I say meditate on the self, I'm asking you to be the self, not to think about it. פה הוא בעצם מבהיר שאם אני לא חווה את עצמי, אז אין מה לעשות. זה לא משהו, הוא קורא מדיטציה. זה ריכוז, זה הבדלה, זה חקירה. סוג של חקירה לתוך עצמך. זה יכול להיות הוורסיות האלה. ועוד דבר, אם התודעה היא מאוד, היא לא יכולה לחקור ולשאול שאלות, אז תקשיבו. לא, תקשיבו לידע. אם אתם לא יכולים, אם מישהו יישב והוא רק יחלום, אז הוא לא עושה עבודה. אז במקום זה, שיקשיב לאיזה הקלטה, יפתח ספר, יתחיל לקרוא, שיעורר בתוכו את העמקה. כי הוא בעצם הגיע באותה נקודה, באותו רגע, לאיזה פלטו. זה נקרא סטגנציה. כן? זה יכול להיות סטגנציה באמצע היום שאתה נתקל בה, זה לא צריך להיות איזה, זה אומר, בסטגנציה הזאת אתה נכנס לתוך חלום, או אתה בכלל לא בא לך לשאול שאלה, שום דבר לא יוצר בך מעורר השראה, לא מעורר השראה, אתה נכנס לתוך שכחה, אתה חושב שאתה זה שחולם, והחלומות הם אמיתיים, ואתה גוף פיזי, ויש לך עכשיו לעשות פעולות להשיג את האובייקטים שלנו, ליצור משהו.